מקימים לך ערוץ, טלוויזיות שהתביישו להם, נותנים חוזה לשבע שנים לערוץ מיסיון, שיהיה בתוך בית של כל יהודי בחזית, יש טלוויזיה, ערוץ מיסיון. אתם שומעים מה שזה? חבר'ה, צריך לקרוא את הבגדים. עוד חתמה לשבע שנים חוזה עם ערוץ מיסיון, בכל בית יהודי, רבותיי, זה פלצות, זה הזיה. זה הזיה! מביאים לבית שלנו מיסיונרים, קוראים להם דת הרחמים! איזה עיוות! אנשים הכי אכזרים בעולם, שבשם הדת שלהם שחטו אותנו מיליונים! מסעי צלב אינקוויזיציות, איזה עינויים, על מה? גנבנו, שדדנו, על זה שהנחתי תפילין, על זה ששמרתי שבת, על זה שאמרתי קדיש, על זה ששמרתי פסח, שחטו אותנו. מרתפי אינקוויזיציה, רבותיי, אני לא רוצה לתאר לכם תיאורים מזווים. מה זה היה, אם אתם תראו תמונות רק של הכלים, של העינויים שהיה להם, רבותיי, אתם לא תאמינו שיכול להיות דבר כזה. על מה? אתה ממיר דתך או לא? דרוקים אנשים לאש, חביות, חבית, כל החבית מסמרים, משקיבים את הבן אדם בפנים, גלגלים אותו מהר עד למטה, כולו נטחן. דברים עזויים, זיות, רבותיי, זה בני אדם בשם הדת שלהם, ולזה קוראים דת. והם באים היום להגיד לנו דת הרחמים, בושה אוכלימה, איך אפשר לקרוא? בחיים לא ראיתי יהודי שיבוא לנוצרי, יגיד לו, בואי נעוש שאתה עוזר בתשובה, מתגייר שאני רואה אותך. הפוך, אתה רוצה להתגייר, בוא תוכיח בכלל שאתה רוצה להתגייר, לא רוצה לקבל אותך. בושה וכלימה לאן הגענו. בושה וכלימה לאן הגענו, אחים יקרים. מי ששומע אותי שיתנתק מכל הטלוויזיה, מכל הטלוויזיה, תנתקו אותם. אבל אתם יודעים מה? גם אם מישהו עוד לא מסוגל לנתק טלוויזיה, עוד תנתקו, תעשו עליהם חרם. אותי בני וביניכם, זה הוד, זה הוד, הוד שמה זה עם הייג', זה הוד, זה רותח, זה גיהנום. אנשים שמסוגלים לשלוח יד בתורת משהו בישראל ולהכניס לכל בית יהודי, לתת לי ילדים קטנים, צעירי עצון, לראות את הזבל וההבל הזה, את כל התאומה הזאת. מפיצים את הדת של ימח שמו וזרו ברית חדשה, איזה ברית ואיזה חדשה שמחליף פרה בחמור. מה בלבולי מוח הללו? ואתה מחזיק בבית שלך את הערוץ הזה, אתה נותן להם יד. תתבייש לך, אח שלי, תתביישי לך, אחותי, אם את לא עושה את זה, מורידה את זה מהבית שלך, צריכה להתבייש לך. כל מי ששומע אותי ודם יהודי זורם בעורקיו, עושה חרם על הדבר הזה שנקרא עוד. אני לא מדבר עכשיו על הטלוויזיה כולה, כל הטלוויזיה זה דבר נורא והיום, אבל יש גבול. בסדר, תגיד לי, אני הרב, לא מסוגל, אני חייב טלוויזיה. לא שאני מקבל את זה, אבל בסדר, אח שלי, עזוב. אני לא אכנס לך לזה עכשיו. אבל לתת יד לערוץ כזה, שנותן יד לאלה ששרפו אותנו, שרפו את סבא שלך, סבא שלך. בואי נה, לאן נפל לנו השכל שלנו, מה הולך כאן? אחים יקרים, תדעו לכם, זה מזעזע. אנחנו, שמע, אפשר להיות משוגע, אבל עד כדי כך, נאבד את הדעת שלנו, אנחנו עושים חרם על עוד. אחים יקרים, מי ששומע אותי, מי שגבר, מקליק לחבר שלו, אנחנו מחרימים את עוד. אין עוד. יש עוד ביני וביניכם. בושה וכלימה. אוי לנו שכך עלתה בימינו.